בטח זוכרים שלפני כחודשיים ראש הממשלה לשעבר, וטוב שהוא לשעבר, והוא יישאר לעולם לשעבר, אני מקווה, מר נפתלי בנט, התחיל בסדרת תביעות. תביעה אחרי תביעה, צייצנים ומי לא, והגיע, הגדיל לעשות, שלא לומר הקטין לעשות, והחליט לתבוע גם רב. והרב הזה נמצא איתנו פה באולפן, שמו יוסף מזרחי, שלום כבוד הרב. שלום, בוקר טוב. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. בוא נניח שנייה לבנט, ספר לי קצת על פועלך, כי אתה עושה דברים גדולים למען עם ישראל, ואז נדבר קצת על בנט. כן, אני כבר פעיל 27 שנה בארץ ובעולם, בקירוב יהודים ליהדות, ובחסדי השם הצלחתי להגיע למיליוני צופים, ואפילו לגייר יותר מ-1,000 גויים, שחיים פה רובם בארץ, כאנשים שומרי מצוות. ואני מדבר בסמינרים, יש לי ספרים, והרבה הרבה ברשתות החברתיות, מאות אלפי עוקבים. וכמו שאתה רואה, הוא סימן אותי כדי, איך אומרים, לחזור ל... הוא טוען, בתביעת לשון הרע שלו, שאתה הכחשת את יהדותו ואמרת שהוא, מה לעשות, גוי. לפני שאני... תשמע, יש הרבה דברים רעים לומר על בנט, אבל הוא יהודי. איך אומרים, הדברים עוד יתבררו, אבל בכל אופן, רק כדי שניתן הקדמה לעניין, לפני שאני בכלל דיברתי עליו בדרשה שלי, הנושא הזה עלה במשך יותר משנה ברשתות החברתיות, זה נשמע אלפי פעמים על ידי עשרות אלפי אנשים שפרסמו את הדבר. ברגע שאני דיברתי באחת הדרשות על מה שהוא עשה עם האחים המוסלמים וכל מה שהבגידה הגדולה שהוא עשה פה בפוליטיקה, אז אני אמרתי, ועכשיו נודע לנו, באותו יום הודיעו לי, אנשים הרי שולחים לי חומר, שאימו עברה גיור רפורמי בסן פרנסיסקו, וממילא גיור רפורמי, אינו תקף. זה שמעת מפי שמועה את הדבר הזה? שמעתי את זה משמועות וכולי, אבל לפני שדיברתי על זה, בדקתי, בארצות הברית יש אינדקס, שמכניסים שם של כל אדם שנולד בארצות הברית משנת 1905 עד 1995, מכניסים את שמו, יוצא כל הפרטים עליו, למי הוא נשוי, איפה הוא נולד, מתי התחתן, וליד השם של אימא שלו, מירנה לפקו, כתוב מפורש, קרישצ'ן בפטיסט. יש לך את המסמך הזה? יש לי את המסמך. אתה תציג אותו לבית משפט? ודאי. אז א', אני אימתתי את החומר, בניגוד להרבה אנשים ששומעים דברים שפורסמו בתקשורת, וחוזרים עליהם. עכשיו, בואו נתקדם שלב קדימה. נאמר שאפילו לא הייתי מאמת. ממתי אדם שחזר על דבר שנאמר כבר אלפי פעמים קודם, אחראי לשמועה? לחפש את מי שהפיץ את השמועה. אם אתה טוען שהשמועה היא שקרית... לא, הרב, כבוד הרב, יש פה שני דברים. אם אתה עומד מאחורי הדברים שלך, אז מה זה משנה מי אמר מה? תעמוד מאחורי הדברים שלך, הכל בסדר. אם אתה אומר, לא, לא, אני בסך הכל עוד אחד ממיני רבים וטובים או רעים שאמרו את הדברים האלה, אז מה אתה רוצה ממני? צריכים להחליט מה הטענה. אז אני אגיד לך, שמע, בעצם יש כאן שתי טענות. טענה אחת שאם באים ובודקים במסמכים רשמיים באינטרנט בארצות הברית, יש אינדקס. שם כתוב שהיא נשואה לג'יימס בנט, 1966, מסן פרנסיסקו, מהקהילה הרפורמית, שדרך אגב, הם קהילה שמאוד אנטי-ישראל, הקהילה הזאת, אבל בלי כל קשר. שם כתוב קרישצ'ן בפטיסט. עכשיו, הוא יבוא ויטען, טוב, יש שם טעות. כמו שגם נגיד במשרד הפנים, לפעמים ימצאו איזה טעויות שנכתבו על אנשים. אז הוא יחזיק אותי כאחראי לזה שאני ניזונתי מכל מיני מקורות, והלכתי ובדקתי, ואני אמרתי את זה. נודע לנו, אני לא אמרתי שאני קבעתי את זה, שאני הייתי שם, שאני ראיתי מתי היא נולדה, ודאי שלא טענתי את זה. זאת טענה אחת. טענה שנייה, ממתי המילה גוי זה כללה? אני לא מבין. הרי כתוב... לא, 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 הרב מזרחי, לא. אתה אומר לאדם שחובש כיפה, אתה לא יהודי, אמא שלך גויה ואתה גוי. תקשיב, זה קו שלא עוברים. רגע. אני אומר את זה בחיבה רבה, באמת. רגע, רגע. עם כל הזכויות שיש לך למען עם ישראל, זה דבר שאולי היה נכון לומר, שמע, אמר בנט, בעיד נדיר איתך, אני מבקש את מחילתך ומתקדם הלאה. למה להיחס בטענה הזאת? אם הוא היה מבקש מחילה בלבד, אז היה שייך לדבר, אבל הוא ביקש 100,000 שקל. מיליון. לא, מיליון זה בהנחה ולא תהיה התנצלות. הבנתי. 100,000 שקל הוא ביקש רק, איך אומרים, כדי להסכים לקבל את ההתנצלות. אז לא שווה כבר להתנצל, גם, אתה יודע, גם בין יהודים, לפתור את העניין הזה, להגיד, פה הנה יש לך במה נהדרת, תגיד מר בנט, תקשיב, אני, דעתי על מר בנט ומה שהוא עשה פוליטית, כנראה יותר גרוע משלך אפילו. לא, אין לי מילה אחת טובה לומר על האיש פוליטית. אבל יש, אתה יודע, בכל זאת, אדם ויהדותו הוא גם אדם מאמין, חובש כיפה, נציג של ציבור מאמין. זה, אתה יודע, אפשר לומר פה, לנצל את הבמה, להגיד מר בנט, בעיד נדיר איתך,
אני חוזר בי, אני מתנצל, יש הזדמנות. קודם אני, כל. אני מציע לך אותה, אתה תעשה מה שאתה רוצה. באופן כללי, כל אדם שנפגע אי פעם מדבריי, אפילו שדבריי היו אמת, ושציטטתי נאמר מקורות וכו', ודאי שכוונתי אינה לפגוע באף אדם, ואני מצר על זה שאימו נפגע. שאימו נפגע. זה א', ודאי אין בזה שום ספק. אבל אני רוצה לומר לך דבר אחד שהרבה פה לא יודעים בארץ. כן. הקהילה הרפורמית בארצות הברית מתבוללת 220 שנה. מתקופת משה מנדלסון, תחילת תנועת ההשכלה, זה 11 דורות שהם מתחתנים כמעט כולם עם גויים. ולכן הם כולם, מבלי יוצא מן הכלל, בחזקת גויים לפי ההלכה היהודית. כלומר, אם תבוא בחורה שהיא ביתה של אישה רפורמית מארצות הברית היום, שכבר היא נהייתה חרדית לחלוטין, הלכה לסמינר והיא לבושה כחרדית, ואני צריך לחתן את אחד התלמידים שלי עם אותה בת של רפורמית, אנחנו חייבים לגייר אותה מחמת הספק. כיוון שיש דבר כזה בתורה שנקרא חזקה. אין דרך להוכיח את יהדותם, כיוון שהם מתבוללים באופן קבוע עם הגויים. מתחתנים עם גויים, מתערבבים עם גויים, אין להם שום הבדל בין גויים. נושא היהדות הרפורמית הוא נושא רגיש ומורכב, דעתי קרובה לדעתך. אני חושב שיש לנו בעיה בקרב יהדות ארצות הברית, שיעור ההתבוללות שם הוא מאוד מדהים. מעל 70%. אני בעצמי מכיר כמה יהודים שהתחתנו עם נשים נוצריות, כל אחד שיהיה בריא, אבל את ההמשך של עם ישראל זה כנראה קצת מסכן. עדיין, בוא נחזור לעניין. אני באמת רוצה לתת לך הזדמנות פה, את המוצא הזה, שבוא תגיד למר בנט, שמה, בין יהודים, אנחנו חלוקים, אני מתנצל, בוא נסכם את העניין בכך, ונניח את העניין הזה מאחוריך, בשבילך, כי אני יודע שכוונותיך בסופו של דבר חיוביות. ודאי, ודאי שלא הייתה לי כוונה לפגוע בו בדבר מסוים באופן אישי. אני דיברתי, כמו שאתה אומר, בעידנא דריתחא, ממש לא ישנתי ימים ולילות אחרי מה שהוא עשה מבחינה פוליטית. בכיוון שאכפת לי מהמדינה הזאת, אכפת לי מהעתיד של המדינה הזאת. וברגע שאני רואה שאדם הולך עם האחים המוסלמים, שאפילו במצרים ב-2013 הוציאו אותם מהחוק, וגם בירדן ב-2020 הוציאו אותם מהחוק, אפילו הערבים בעולם מבינים שהם סרטן לעולם, והבן אדם הולך איתם ועוד מבטיח להם מיליארדים, דבר שדרך אגב הוא מנסה להכחיש בכתב תביעה, הוא מכחיש מה שפרסם. לא, אנחנו לא נקרא לאף אחד סרטן. לא, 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 אני אתפתח לך, אני רוצה לסיים את השיחה עם הרב. אנחנו לא נקרא לאף אחד סרטן, חס ושלום. לא, לא, הכוונה שלי דבר שמתפשט. יושב פה אדם מוסלמי באולפן, אנחנו לא רוצים לבזות אותו, סליחה, בשום צורה. להפך, אני בעד כל... הוא בסדר גמור. אין לי שום בעיה עם מוסלמים, עם ערבים, עם נוצרים, אף אדם, כל אדם, כבודו במקומו מונח. אני רוצה לתת לך הזדמנות. אבל התנועה אם הם הוצאו מהחוק. כן. והם הרבה פעמים ברעיונות שראיתי שמדברים בשפה הערבית, קוראים לגרש אותנו מהמדינה, זה לא סוד. בסדר. אני אין לי שום עניין איתם, הם דעתם הפוליטית היא ככה, דעתנו הפוליטית היא הפוכה. לסיכום, תקשיב, ממש לסיכום, מיליון שקל, עזוב אותך, עזוב אותך. תגיד, מר בנט, בעידנא דריתחא אמרתי, סלח לי, בקש את מחילתך ותתקדם, אני נותן לך עצה טובה, באמת, חבל. מה, עכשיו עורכי דין, בתי משפט, דיונים, למה אתה צריך את זה בחיים שלך? א', אתה צודק, ודאי שאין לי את הזמן לזה, ואני אדם מאוד עסוק, ואני עובד 20 שעות ביממה, וודאי שאין לי את הזמן הזה לבוא ולבזבז פה בבית המשפט. וכמובן, אני רק דבר אחד לא מבין, מכל האנשים שדיברו עליו עשרות אלפים, דווקא הוא נטפל לשלושה זה חרדים. זה בהחלט מעניין. נטפל לשלושה זה חרדים. זה בהחלט מעניין. אתה מזמר מאוד מעניין, והעורך דין שלי אמר, דווקא אותך מכל האנשים, יש לי רשימה של 100 איש לפני שצריך לקבוע אותה. אתה מתנצל? מתנצל על כל צער שנגרם לכל אדם, לא רק אליו, לא, גם לאימו. אני מתנצל בפניו ממש, בוא, ולאימו ובפניו, בוא, בכל זאת, תקשיב. אני מסוגל להבין אותו, ואני אומר לך... 900,000 שקל. אני אומר לך, אני חושב עליו פוליטית יותר גרוע ממך. אבל לא אומרים, זה קודש הקודשים, זהותו של אדם, יהדותו. בוא נשמור על כבודו. אני רק רוצה שוב הערה, עוד פעם. הרמב״ם כותב שיש גויים שהם צדיקים, חסידי אומות העולם, אין שום בעיה בלהיות גוי. יש גויים שיש להם עולם הבא, הם לא חייבים טוב. להיות יהודים, ויש יהודים שאיבדו את חלקם לעולם הבא. לכן יפה. אין לי שום עניין, הוא מנסה גם לצייר אותי כגזען, אף על פי שהמאזינים שלי חצי מהם בעולם הם בכלל גויים, ותראה את התגובות ביוטיוב, איזה דברי הערצה הגויים כותבים עליי, כולל ערבים. הרב מזרחי. יושב פה אדם מוסלמי באולפן, נעיף אבו סוויס, אני רוצה שתתת לך את זכות התגובה בכל זאת, נראו דברים לא פשוטים, נעיף. כבוד הרב מזרחי, שמע, אני אישית מכבד אנשי דת, באמת. אני חושב שאנשי דת, אם זה מוסלמים, יהודים, אופי כומר,
תפקיד שלהם לגדל הילדים או נוער, ערכים, כבוד, נתינה, הם הדוגמה. הפוליטיקאים ואנשי עסקים, זה אני יכול להגיד לכם במדרג יותר נמוך. אתם, אנשי הדת, שמסמלים לנו משהו, אולי אור, מגיעים להמון סיטואציות באופן פרטי, אישי וציבורי, ומגיעים לרב או לשייח ופותרים אותם, ובאמת בדרך המלך. אחד, אני לא יודע מה פסול בלעשות דילים עם התנועה האסלאמית בישראל, אם זה הפוליטי, אבל באמת הייתי מדלג על זה. אבל באמת, אני רוצה להצטרף לדברים של שי גולדין כאן. אתה יותר גדול מאחרים. אתה איש דעת, איש מכובד, רואה הרבה דברים יותר חשובים. תעזוב אותך מסוגיות. חושב שניתנה פה הזדמנות באמת להביא שלום בין כולם, בית האחים. הוא לא עשה רע. משתדל, זה מה שהוא ידע לעשות. אני חושב שלא יפגע מכבוד של הרב אם יתנצל בפני בנט, ואני חושב שזה הכי מכובד, בטח תצא גדול. זאת הערכתי. אם אתה רוצה, אני חייב לסיים פה, אבל אם אתה רוצה לנצל את ההזדמנות, אני רוצה לחסוך לך את הכסף, את הטרחה ואת עוגמת הנפש. לסיים את העניין הזה. ועוד יצא אחת כעורך דין, איפה שנכנסים עורכי דין, תמיד לא יצא טוב. אגב, אני מבטיח לך, ברעיון הזה מר בנט יצפה. מישהו ימצא לו את ההקלטה ויראה לו את הרעיון. קח את המצלמה, הנה, יש פה מצלמה נחמדה אחת. אתה יכול לומר, אני מתנצל בפניך, מר בנט, ונגמור עם זה. אמרתי, אני מתנצל בפני אמו. אם נגרם להם צער ממני, ודאי שזו לא הייתה כוונתי. ואתה חוזר בך מהטענה שהוא גוי? שוב, הנקודה היא כזאת. ברגע שאני רואה שכתוב באינדקס בארצות הברית, וגם פרסמו את זה במשך... הוא בעצמו כתב בדף פייסבוק שלו, שהוא מבקש מחילה מאמו, שהוא במשך שנה וחצי שמע שכולם מדברים על זה, והוא לא שם לזה סוף מיד בהתחלה. שאם הוא היה שם לזה סוף בהתחלה, זה לא היה מגיע לאן שהגיע. אני רוצה לעזור לך, תשים לב. ובסופו של דבר הוא התלבש עליי דווקא. אני רוצה לעזור לך. אני אמרתי, אני מתנצל על כל הצער. באופן אישי, אני הסתכלתי עליו כאדם, איש ציבור, שהוא עשה מעשה, שהוא הבטיח באולפן עם חתימה, בוא ביבי תחתום, אני לא אלך עם אלה ולא אלך עם מרץ ולא אלך עם זה, ובסוף עשה הכל הפוך. ואנחנו נפגענו מזה, תשמע, גם לנו יש רגשות. אתה יכול לחלוק עליו, איתו הפוליטית, זה בסדר, זה על הכיפק, אבל בין להגיד שהוא לא יהוד. אני חייב לסיים את הנושא הזה. יגאל, תגיד משפט על זה, ואז אמירים רוצה לומר משפט ונשחרר את כולם. אני לא אחזור, אני חושב שמה שאתה אומר לו, מה שאתה אומר לך שי, זה נכון. וצריך לחשוב גם על בנט, חלוקים עליו, לא חלוקים עליו, הוא בחר באיזשהו דרך עכשיו של לתבוע, הוא הוציא את זה כסוג של חצי קמפיין כזה. זו שאלה באמת, איש ציבור, בטוח ראש ממשלה, שהוא איש ציבור הבכיר ביותר במדינת ישראל, שתוקפים אותו, תוקפים אותו בלי סוף, בסדר? לטוב וגם הרבה לרע. השאלה באמת, הסיפור הזה של לתבוע את אלה שפוגעים בו, פה זה משהו מאוד נקודתי, מאוד אישי. התביעות האלה... יש כאן דיון שלם עליו, אני שם את זה בצד. הקדשתי לזה מונולוג לא הייתי. הקדשתי למונולוג האלה תביעות, זה שראש ממשלה הולך ותובע צייצנים, אחד אחרי השני והשלישי והרביעי, זה מעיד על רמתו. אבל בלי קשר לרמתו, וגם דעתי ודעת רבים על דעתו. אבל בוא תאזן, שי. זה קו שלא חוצים. אבל בוא תאזן, לא חוצים את הקו הזה. אתה יכול לחלוק איתו פוליטית עליו. אבל עדיין, יש גבול לפגוע בן אדם. אני מסכים. טוב, שחרר אותנו. מסכים. אמיר, אתה רוצה לומר משפט? פתרון מאוד מאוד פשוט לכל השאלות האלה. אגב, הוא תמיד יצירתי. לדבר לגופו של עניין ולא לגופו של אדם. יפה. יש המון המון דברים שמכעיסים אותנו, ואני רואה את זה ברשתות וזה. דברו לגופו של עניין, לא לגופו של אדם. באמת. תכונה נוראית היום. האם זה יקרה, אז לא יהיו את התביעות האלה. כאילו זה יקרה. הרב מזרחי, אתה עושה מלאכת קודש בהמון דברים. באמת, ממש מלאכת קודש. מביא יהודים, מקרב יהודים ליהדותם. מפיץ גם את אור התורה באוזניים כל כך גדולות. תהיה גדול יותר מהרגע ותגיד, יהודי נפגע ממני, אני מבקש את מחילתו, שלום על ישראל, נגמר האירוע. אמרתי. יפה. הרב יוסף מזרחי, תודה רבה לך שבאת לאולפן. תודה לכם. אני מאוד מקווה שבאמת העניין הזה יסתיים בכך. אני מקווה שמר בנט ימשוך את התביעה הזאת. ואם לא, אנחנו נזמין אותך עוד פעם. ניתן לך עוד הזדמנות. ננסה לעזור לך גם בהיבט הזה. אני מודה לכם.